שלום לכם, כאן דקלה מור, ואנחנו בעוד תוכנית של מאחורי הקלעים של עסקים בישראל. ועל ידי יושבת עכשיו מעצבת פנים מוכשרת בשם יפעת אנג'ל. שלום יפעת. שלום גם לך. הזמנתי את יפעת לכאן לדבר על נושא של עיצוב פנים, עיצוב פנים בגובה העיניים. אז קודם כל יפעת, תציגי את עצמך בכמה מילים. אז שמי יפעת אנג'ל, אני מעצבת פנים. אני נשואה, אימא לשני ילדים ולשני כלבים. גרה באזור השרון. למדתי תואר ראשון ניהול וכלכלה, תואר שני מנהל עסקים, לימודים אחרי תואר שני של הנחיית קבוצות, לאחר מכן עיצוב פנים, והתמחיתי גם בצבעים. אז למעשה לעיצוב הפנים לא הגעת לתחילת הקריירה שלך, אבל נדבר על זה אחר כך. ואני רוצה לשאול אותך, אנחנו היום בעידן שכולנו יודעים לעשות הכל. אנחנו יודעים לבנות בית, ואנחנו יודעים לבנות רהיטים אפילו, ואנחנו יודעים לעשות את הגינה שלנו, אז למה למעשה אנשים צריכים היום לפנות למעצב פנים? תראי, למעשה אנשים רוכשים, רכישת נכס, דירה, בית, עסק, זו עסקה הכלכלית הכי גדולה, בין הכי גדולות שיש לבן אדם בחיים. וגם זה בדרך כלל קורה בתדירות של אנשים ממוצעים מחליפים בתים 3-4 פעמים במהלך החיים. השילוב של עסקה כלכלית מאוד גדולה עם תדירות יחסית נמוכה, מביא לזה שכדאי לנסות לעשות כמה שפחות טעויות ולתעל את הכסף כמה שיותר נכון. בחירה באיש מקצוע שמבין בחומרים, יודע מה עדכני, שולט בתכנון, בהנדסת אנוש, בעצם מביא לתוצאה של חיסכון בכסף, גם עם התשלום למעצבת פנים, לטווח ארוך בתהליך הזה של בנייה ושיפוץ. אז למעשה צריך לחשוב קדימה, לא לראות את המצב של עכשיו, אלא לחשוב קדימה. למה לנו להיכנס להרפתקה של נורא כיף אנחנו עושים לבד, אבל לעשות טעויות שאחר כך יעלו לנו ביוקר או בכסף או בנוחיות, לא יהיה לנו נוח לגור בבית וכו' וכו'. אוקיי, אז בואי, אני רוצה שנעבור ככה על כל הנושא של עיצוב פנים. מה זה כולל? כי אנחנו רואים עיצוב פנים, אז נדמה לנו שזה לשים איזה וזה או לשים איזה כרית, ובזה עשינו את העיצוב. אבל אני מבינה שזה משהו קצת יותר מורכב, אז בואי ככה תתחילי מהקרביים. כן. על מה מדובר? אז בעצם ההתחלה היא עוד בשלב בחירת הנכס. בין אם זה מגרש או דירה יד שנייה או דירה מתוך הרבה דירות בבניין משותף, יש אפשרות לקבל ייעוץ ולבחור את המיקום או את הדירה הנכונה ביותר עבור אותה משפחה או אנשים. לכל משפחה יכול להתאים נכס אחר? כן, בהחלט. אוקיי. גם אנחנו משנים הסטטוס בחיים והחיים, זה משתנה. יש זוגות צעירים, זוגות עם ילדים צעירים, זוגות שהילדים גדלו, עזבו את הבית, זוגות שמערכים בסופי שבוע ילדים הרבה נכדים, אבל באמצע השבוע הם אחד או שניים בבית, זה בהחלט משתנה. אופי אנשים הוא שונה. כן, אז זה לא רק לבחור את הבית שהכי מוצא חן בינינו, גם לבחור את הבית או הדירה הנכונים. נכון. במיקום ובגודל ובכל מיני פרמטרים, אני מתארת לעצמי, נכון? כן. אוקיי. לאחר מכן יש שלב שהוא שלב של סקיצות, שזה העמדת קירות ורהיטים בכל נכס ונכס, מה הכי מומלץ בהתאם למה שאותה משפחה או אנשים מעוניינים. גם בבית שהוא בנוי כבר? כן, בהחלט. אוקיי. אפשר לשנות. יש שלב של הכנת תוכניות, כאשר רצוי שקודם הם יהיו תוכניות לתכנון, לתמחור, ולאחר מכן לביצוע. מה זה תוכניות לתמחור? תוכניות לתמחור אפשר לתת אותם למספר אנשי מקצוע שיתנו עליהם מחיר, והיתרון בתוכנית זה שכולם נותנים הצעת מחיר לאותו דבר בדיוק, ולא קבלן אחד הבין ככה והשני הבין ככה. הם נותנים הצעת מחיר לאותו דבר בדיוק, ואפשר בעצם לראות או לקבל תמונת מצב הרבה יותר נכונה, כמה תעלה הבנייה או השיפוץ, אפריורי, עוד לפני שהוצאנו את הכסף. תוכניות לביצוע, בדרך כלל יש פאזה קטנה בין התמחור לביצוע, בתמחור עוד אפשר להכניס את כל הפנטזיות, בביצוע קצת יותר ריאליים. כי רואים שזה עולה כסף? בדיוק. יש שלב של בחירת צבעים, סגנון, ההתאמה לבני הבית, הוא והיא והילדים וכל אחד מה שמתאים לו. יש שלב של תכנון פרטי נגרות, יש שלב של
ליווי תוך כדי בנייה. הכוונה היא לנסות להתאים שהביצוע יהיה כמה שיותר קרוב לתוכניות. אני מגיעה לשטח עם כל איש מקצוע, מסמנת איתו, בודקת מה שהוא עשה, וככה בעצם רואה במידה ומשהו לא מתאים, ואפשר לתקן את זה מאוד קרוב למה שהוא עשה, ושוב לחסוך כסף ועורמת נפש בהמשך. גם אני מתארת לי שזה השלב שהרבה זוגות נגיעים לכדי מריבות וחיכוכים, ויש אומרים שבית זה בנייה כן. או שיפוץ זה איזושהי טראומה בחיים, נכון? כן, זה גורם מספר 2 לגרושים. אוקיי. כן, בהחלט. כן. אז, כן, אבל אז לא רק חוסך... בשלב הזה, עוד קודם. מה עוד קודם, כשקונים את הבית? כן, בדרך כלל הוא פחות רוצה והיא מאוד רוצה, ובתכנון היא מאוד רוצה, והוא... אפשר לכוון אותו יותר לאיזה מערכת קולנוע ביתית תתאים לך יותר. אז את למעשה גם תפקדת על קטע של יועצת זוגיות ככה סמויה? סמויה מאוד. סמויה, סמויה, כן. את מפשרת בין הצדדים למעשה, מראה להם את האופציות השונות. כן. אוקיי, אז למעשה כשאת באה ואת רואה נכס ואת רואה בית, בואו לא נדבר על נכס, נדבר על בית, על דירה. איזה דברים את הכי שמה דגש כשאת באה ומעצבת? חשוב לי מאוד שהתכנון יהיה נכון. תכנון נכון, אנשים הרבה פעמים לא מבינים שיש מעברים, שיש תזוזות, שצריך לתכנן את זה נכון מבחינת הנדסת אנוש, מבחינת גבוהים, מיקום, כן. אוקיי. מה זה הנדסת האנוש הזאת שאנחנו מדברים עליה? הנדסת אנוש זה למשל גובה מושב. את מכירה את זה שלפעמים את נכנסת למשל לשירותי אורחים, מתכננת להתיישב על האסלה, ואופס, נופלת עוד כמה סנטימטרים למטה. זו שגיאה, למשל, שכדאי להימנע ממנה. זה הנדסת אנוש, זה כל המידות של הגוף האנושי בחלל. הדבר הבא שמאוד חשוב לי בתכנון, זה לעשות תכנון שפוי. כי כבר שאני מתכננת, אני לוקחת בחשבון שהשיפוץ הבא יהיה עוד 12 או 15 שנים בממוצע, וחשוב לי שזה יראה טוב, ב-12 שנים הקרובות. זאת אומרת שחשוב לתכנן ולראות את הניקיון, את ההחזקה, לא לתכנן גופי תאורה בגבעים שצריך להזמין חברת סנפלינג כדי להחליף נורה, לא לתכנן כל מיני זכוכיות או ויטרינות שפשוט אין דרך לנקות אותם. בקיצור, הבית צריך לראות טוב ומצוין לאורך 12 שנים עד השיפוץ הבא. וזה מאוד חשוב לי. והדבר האחרון, או הדגש השלישי, הוא לבחור את אנשי המקצוע. זה ענף בלי תקינה, ענף עם הרבה מאוד אנשים בתוכו. עם השנים למדתי ככה לברור בפינצטה אנשי מקצוע שאני אוהבת לעבוד איתם וסומכת עליהם ויודעת שללקוחות שלי יהיה שקט נפשי במידה והם יעזרו בהם. מצד שני, אני לא פוסלת גם להכיר אנשי מקצוע של לקוחות, כי ככה אני מכירה עוד אנשי מקצוע, וחלקם טובים מאוד, אבל חשוב להתחבר לאיש המקצוע, שלקוחות ידברו איתו בגובה העיניים, ושתהיה הבנה על מה הם משלמים ומה הוא נותן. בדרך כלל, כן, בדרך כלל הבעיה עם אנשי מקצוע כן. זה שאת מסכמת איתם א', וקורא לו ב' אלא ד'. בדיוק. אוקיי, אז זה המשמעות פה של לבחור בעל מקצוע שכבר יש עליו המלצות, ושכבר עבדו איתו ושיודעים את המוצר שנקבל. לזה את מדברת. בהחלט. אוקיי. מה את עושה, דיברת קודם על הנושא של גובה של אסלה, אז יכול להיות שבבית גרה אישה שהיא נמוכה, ואולי בעלה מאוד גבוה. איך אתם מתאמת בין בעיצוב שיש לך שני קצוות של גבהים? אני צוחקת כי ההפרש ביני לבין בן הזוג שלי הוא בערך 32 סנטימטרים. ובהחלט, כשבאים לבחור ספה או פינת תוכל למשל, זו סוגיה, כי הוא הרבה יותר גבוה ממני. למשל, אני יכולה לומר לך, כשחיפשנו שולחן פינת אוכל גדול, אנחנו אוהבים להריח, והיה חשוב לנו שיהיו בו פתיחות בתוך השולחן. וכל שולחן שהוא התיישב לידו, הברכיים שלו לא נכנסו. בגלל הפתיחות. בגלל הפתיחות, הפתיחות מאפשרות שתפסות, הם,
גובה מתחת לשולחן, כן. הוא לא נכנס עם הברכיים. כן. אני מצד שני, עם הגובה המרשים שלי, אף פעם לא מגיעה עם הרגליים לרצפה, לא משנה על איזה כיסא אני יושבת. ואז חשבתי על פתרון נפלא. אוקיי. קנינו שולחן, קנינו כיסאות, וקיצרנו בשני סנטימטרים את הרגליים של הכיסאות. בשני סנטימטרים? כן. אוקיי. אני מגיעה לרצפה, הברכיים שלא נכנסות, וכל האורחים שלנו חשים מאוד בנוח ולא מרגישים. אבל זה אחד מיני רבים. אפשר לשחק עם גבהים במטבח של השיש, כשיש הפרשים בין בני הזוג, בעומק הספות. יש כל מיני שיטות. יש טריקים. יש, יש. אבל, אבל זה נושא שבאמת את נותנת כן. עליו את תשומת הלב, מכיוון שהוא בוודאי. קשור להנדסת כן. אנוש. ברור. מה קורה בהנדסת אנוש במרחקים בין שולחן לבין ארון, או בין מיטה לבין ארון? אנשים עושים שם טעויות? הרבה פעמים, כן. הרבה פעמים אני מגיעה לחדרים, למשל חדרי ילדים, שמו מיטה, שמו ארון, ושכחו שהדלת של הארון גם נפתחת ויש לה מקום, וגם אנשים אמורים לעמוד לפני הארון, ולא לטפס על המיטה ולראות מה יש בארון. או כן, צריך, יש, הרבה פעמים אנשים מגיעים אליי עם כביכול תוכנית שהם עשו, מיקמו את כל הדברים, והם שוכחים לחלוטין ממעברים, מזרימה, מגדלים של כל החפצים שמקיפים אותנו, וזה הנושא של הנדסת אנוש שבאמת צריך לכוון אותם ולעשות תכנון נכון. הרבה פעמים שאנחנו קונים דירה מקבלן, אז אנחנו רואים איזשהו סרטוט, ועל הסרטוט כן. הכל נראה נהדר. יש לנו איזה שתי קורסאות זערוריות ושולחן סלוני, ונשאר לנו סלון ענקי, וככה גם בחדרי השינה. מה את אומרת את זה? בדיחה בקרב קולגות שלי זה שתמיד קבלנים מתכננים את הדירות בקנה מידה מסוים, ואת הרהיטים בקנה מידה שהוא חצי מקנה המידה של הדירות. אז בגלל זה זה נראה גדול כל כך? בגלל זה זה נראה מאוד מרווח. שזה מאוד מטעה. זה מאוד מטעה. אנשים שקונים למשל דירה בבניין משותף עם תוכנית הדמיה של הקבלן מגיעים אליי, ומשוכנעים שהחדר שלהם מאוד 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 מרווח, אבל למעשה שמו שם מיטת נוער, ולא מיטה זוגית לגודל שלהם. חשוב שהתוכניות, העמדת הרהיטים והקירות, יהיו באותו קנה מידה. אוקיי. עכשיו, דבר נוסף שאני שם עליו דגש מאוד גדול, זה שטחי אחסון. אני מאמינה שבית מסודר ובית שנעים לגור בו, זה בית שיש מקום לכל חפץ וחפץ. ולא משנה כמה נפשות יש בבית, או כמה אנשים, או אם מאחסנים יותר או פחות. ברגע שיש שטחי אחסון, הבתים מסודרים, נראים מצוין, וחשוב לתכנן אותם מבעוד מועד. יש הרבה מאוד טריקים וטכניקות איך לתכנן שטחי אחסון בצורה כמעט בלתי נראית בבתים, וגם למשפחות עם 4 ו-5 ילדים. שזה נפלא, את פשוט כן. נמצאת בבית ויש כן. לכל דבר מקום ושום דבר לא מתגולל בין הרגליים. נכון. זה דבר נפלא. יופי, אנחנו נצא להפסקה ואחרי ההפסקה אנחנו נדבר על ספר מבריק שכתב. תודה. פשוט מבריק עם כל מיני טיפים ורעיונות. אז אנחנו נצא עכשיו להפסקה עם שיר נחמד שבחרנו, איזה שיר? עטור מצחך. בבקשה. חזרנו אליכם, כאן דקלה מור, ועל ידי יושבת יפעת אנג'ל, מעצבת פנים. אנחנו משוחחות על כל מיני דברים שקשובים לעיצוב פנים. אני רוצה להראות לכם את הספר, רואים את הספר? שיפעת כתבה בשם סודות עיצוב הפנים למבולבלים. והמבולבלים זה אנחנו, שאנחנו באים לעצב בית בעצמנו ואין לנו מושג. איפה לשים מה, ואיך לסדר את החדר, ואיפה לקנות גם כל מיני דברים, וגם איזה צבעים להתאים. אני רוצה להקריא לכם מהכריכה האחורית של הספר עם יפעת תרשלי. כן. יפעת כותבת כך, נולדתי בירושלים ב-1969.
גדלתי בירושלים, ז'נבה, רגע, מתי נולדת בירושלים? ב-69? ב-69. האמת שנולדתי ביום כיפור, באמת ביום כיפור. אוקיי. ובזמנו היה נהוג להכריז ברדיו על ילדים שנולדו ביום כיפור, כך שלמעשה כבר שנולדתי הכריזו עליי בתקשורת. יפה מאוד, יפה מאוד. אבל תראו כמה מעניין ההמשך. גדלתי בירושלים, ז'נבה, רמת גן, חיפה, גבעתיים, כפר סבא ואבן יהודה. בכל תחנה בה עברתי, ספגתי תרבויות וסגנונות חדשים, ופיתחתי יכולת הסתגלות מהירה, שאפשרה לי להרגיש בכל אחד מהמקומות אליהם הגעתי, בית. אומנות עיצוב הפנים תמיד גרמה לי להתרגשות, ומאז שאני זוכרת את עצמי, יעצתי לבני המשפחה והחברים בתכנון ועיצוב בתיהם. ואז הגיע זמני לעבור עם משפחתי לביתנו החדש באבן יהודה. רגע לפני המעבר, החסנו את כל חפצינו ואת תכולת העסק שלי, וחמישה ימים מאוחר יותר, המחסן ותכולתו נשרפו כליל. אז זה סוג של טראומה. אז אנחנו לא נדבר על הטראומה הזאת, אבל את היית בבת אחת צריכה לקנות את כל הדברים ולעבור לבית חדש. נכון. אוקיי. ומפה בעצם נולד הספר? לא. אוקיי. מפה נולד הרעיון לעבור למקצוע הנוכחי. יפה. אז הנה הגענו לבסיס. כן. אוקיי. כי למעשה אני עצמאית המון שנים, אבל היה לי עסק אחר, עבדתי עם מוזיאונים, עסק שקשור לעיצוב גם כן, אוקיי. ואחרי השריפה, ושכבר קנינו את כל תכולת הבית מחדש והתמקמנו, באיזשהו שלב בן הזוג שלי היה זה שהציע שאני אמשיך לכיוון אחר. גם עצמאית, אבל בכיוון אחר, כדי שאני לא אשווה כל הזמן בין מה שהיה עד השריפה למה ש... קורה מהשריפה. טוב, אנחנו אומרים שריפה, אבל זה מעשה אובדן של הרבה מאוד זיכרונות ודברים שצריך היה להתנקות מזה. נכון. אוקיי. ומאחר וקודם כל החלטתי על עיצוב פנים, כי זה באמת די התבקש, והחלטתי גם ללמוד את זה בצורה מסודרת. עד אז עבדת מאינטואיציה. כן. אוקיי. וחיפשתי מקום שמלמד מצוין, ומאחר והיו לי הרבה, יש לי הרבה תארים, רציתי יותר את הפרקטיקה. ומצאתי, למדתי שנתיים. פרקטיקה זה אומר לימודים תוך כדי התנסות בשטח. כן, תוך כדי סטאז', ניהול לקוחות, עבודה עצמאית, למדתי בברזין שואם, ואחרי שנתיים, עם לימודים מאוד מאוד אינטנסיביים, התחלתי לעבוד שוב כעצמאית עם עצמי. אז לא רק לימודים, שנתיים, אלא ממש שותפת בכל החיים המקצועיים והמעשיים של מעצבת פנים. כן. אוקיי. ולמעשה, זה מה שהוליד את הספר? לא. בשנתיים הראשונות היו לי המון לקוחות, מאחר וכולם הכירו את הסיפור שלנו, ובנו שכונה חדשה בכפר סבא, ו... שכנים והורים לילדים מהגן הגיעו ולקוח הביא לקוח והביא לקוח וזה התפשט. ובחגים האחרונים בין ראש השנה, יום כיפור סוכות, הספר פשוט בשבועיים וחצי כתבתי את כל הספר, הוא היה לי ככה פרץ יצירתיות. כן. ואז לקח עוד כמעט 3 חודשים להפיק אותו. אז למעשה, את עברת הרבה לקוחות, היו לך המון רעיונות בראש, ואמרת, אני יושבת לכתוב ספר. כן. אוקיי, אני רוצה להגיד לכם שהספר הזה הוא מלא חוש הומור, מלא הרבה רעיונות וטיפים שאנחנו נדבר על חלק מהם, ואת מציעה אותו למכירה באתר שלך, נכון? כן, באתר שלי או ישירות ממני, או בחברות בתחום שלי, כן. כן, אז יש גם באתר פרק מהספר שאפשר לטעום אותו. ספרי קצת על הפרק של הספר ששמת באתר. בחרתי לשים את ההתחלה של פרק שנקרא ניהול חיי הכביסה בבית הישראלי. ניהול חיי הכביסה. כשאני שומעת את המילה ניהול וכביסה, זה לא מסתדר לי ביחד. תסבירי. הרבה מאוד לקוחות שלי הם משפחות לילדים או עם כמה ילדים, והכביסה בעצם די מנהלת את החיים של כולם. היא פשוט עוברת
מהשולחן של פינת האוכל, לספה בסלון, לשולחן של הסלון, מחביאים אותה מהר כשמגיעים אורחים, וככה היא מתגלגלת כל השבוע, ואין לה בעצם פתרון ממשי. זה אותם שבע מכונות ביום שאנחנו כן, אוקיי. ומי שימצא פתרון לכל הכביסות האלה, זה באמת פרס נובל מגיע לו. בינתיים, אני בכל בית לקחתי איזשהו כיוון אחר של רעיון, ומה אפשר לעשות כדי שזה יהיה יותר נוח? גם איסוף הכביסה, הכביסה עצמה, הקיפול, הגיוץ, הפיזור, איך לעשות את זה בצורה יותר זורמת? אני הייתי חושבת פשוט לקחת מישהי בכסף שתעשה לי את הכביסה ואת הקיפול. מה את אומרת? צריך לחשוב על הכנסת עוד אדם לבית. או, נכון. מסדר לו פינה. כן. לא, לא, מחקנו. אוקיי. כן. אז אפשר כאמור לטעום באתר ולקרוא את הפרק הזה. למעשה, את מתכננת את כל הנושא של הכביסה המיקומים בצורה כזאת ש... בצורה כזאת שזה יהיה הכי נוח למי שגר. עכשיו, חשוב לי להגיד, סודות עיצוב הפנים למבולבלים. למה מבולבלים? אומרים שבמקום שיש יהודי אחד, יש 8 דעות. ברגע שזוג או איש או אישה קונים דירה, כל החברים והמכרים וקרובי המשפחה, לכולם יש מה לומר. נו בטח, כולנו יודעים הכל. נכון, והעצות ניתנות כמתח. ואני לא אומרת שהן לא נכונות, הן מאוד נכונות. העניין הוא שכל אחד מדבר מהגיגי ליבו. ולא תמיד זה מתאים למי שבאמת קנה את הבית. אבל זה אנשים קרובים להם. ולכן הם נהיים מאוד מבולבלים מכל מיני עצות ומה כדאי לעשות. ואז הם מגיעים לחנויות. והם עוד יותר מבולבלים, במיוחד בחנויות קרמיקה, יש היום טרנד. הרצפה מודבקת במקום אחד. החיפוי של הקיר מודבק במקום אחר. בחנויות עצמן? בחנויות עצמן. אי אפשר לקחת דוגמית ולשים אחד ליד השני. למה את צריכה דוגמית לשים אחד ליד השני? זה אמור להתאים? ברור. אוקיי. או שפע היצע החומרים והשפע שקיים היום, והזליגה של המון חומרים מתחום התעשייה, לבנייה הפרטית, גורמים לזה שאנשים מסוחררים, הם כבר לא יודעים מה לעשות. נכון. אנשי מקצוע מבלבלים אותם בכל מיני מונחים טכניים שמרביתם לקוחים בכלל מהשפה הגרמנית, שאנשים ככה ביום יום לא נתקלים בהם. נכון. ולא מבינים מה רוצים מהם. וכל זה מביא אותם ככה לסחרור ולבלבול. ולכן... כן, עודף המידע באמת יכול להיות נהדר שיש המון מידע, אבל גורם לסחרור ובלבול, אמרת נכון. כן. אוקיי. ומפה נגזר השם. יפה. אז בואי נראה כמה דברים אנחנו יכולים למצוא פה בספר. יש פה לוח תוכן העניינים שהוא מאוד ארוך, אבל תני לנו איזה ככה כמה דברים מהספר. קודם כל, היה לי חשוב גם לכתוב מה כן לעשות. כי זה לא חוכמה להגיד מה לא לעשות, מה לא כדאי, אלא מה כן כדאי, מה לעשות, איפה להשקיע את הכסף, מה יותר נכון וכולי. הספר מחולק לפרקים. שני הפרקים הראשונים מדברים איך לבחור דירה או איך לבחור מגרש. לאחר מכן יש פרק על כל אזור ואזור בבית, ושני הפרקים האחרונים, אחד מדבר על צבעים וסגנון, ואחרון, על אלומיניום, על שיטות חימום, על בחירת רהיטים ועל ככה דברים שסוגרים את הכל. אז ממש יש פה על כל אזור בבית, כל מיני דברים מועילים, שאם אנחנו נקרא את זה, אז אנחנו נהיה פחות מבולבלים. נכון. אוקיי, וזאת המטרה שלך. כן. בתנאי ש... זאת אומרת, אדם שעושה את זה לבד, שיקח בחשבון שהכי טוב לקחת מעצב פנים, אבל אם בכל אתה מתעקש לעשות זה לבד, אז יש לך פה מורה נבוכים. כן. אוקיי, אז מה אנחנו יכולים ככה לקחת מפה ולתת דגש? למשל, מקלחות. מקלחות. חדרי אמבטיה, כן. האמת שחדרי רחצה נחשבים לחדרים הכי קשים לתכנון. כי יש שם גם רטיבות וגם מחלקות וגם דלתות שנפתחות ונסגרות. אנחנו חיים בישראל, חדרי הרחצה שלנו הם לא בגודל חדר. וככה, ובדרך כלל יש כמה אנשים שאמורים להשתמש בחדר, וצריך באמת לתכנן אותם בצורה שלא יתנגשו. אבל בחדרי הרחצה אני רוצה לומר רגע משהו אחר. דירות מקבלני מפתח, יש היום המון שכונות חדשות, הרחבות בקיבוצים, כל מיני ככה
בתים שהם עד מפתח, מה שנקרא, עם איזשהו תכנון סטנדרטי. ואם תשימו לב, רוב חדרי הרחצה שם, או המקלחון במיוחד, הוא במידה שבקושי מצליחים לחפוף את הראש, ואם במקרה למישהו נופל הסבון, אין לו דרך להתכופף בתוך המקלחון הזה. נכון. הוא צריך לבעוט אותו החוצה, לצאת, להרים את הסבון ולחזור פנימה. ולכן, ואפשר לסדר את זה, ואפשר לתקן את זה. מראש, אפריורי, לפני בנייה, זה כמובן חוסך כסף. ולכן, למרות שעל הנייר זה יכול להיראות מאוד מרווח, צריך לבחון את המידות ולראות שחדרי הרחצה באמת זורמים תרתי משמע. מה את אומרת על האופנה של פרקט בחדר רחצה? אופנה של פרקטים בכלל, השאלה למה מתכוונים בפרקט. יש עץ מלא, שכמובן לא מתאים לחדרי רחצה, ונשאלת השאלה אם הוא מתאים למדינה כמו ישראל. יש את הלמינציה, שהוא גם לא מתאים לחדרי רחצה, ויש היום המון דברים שנקראים פרקט, אבל זה בעצם חומר סינתטי. התצוגה שלהם היא באקווריום, והם יכולים כן להתאים. יש היום פורצלנים שהם דמויי פרקט, שהם גם יכולים לתת מענה, אבל יש גם פרקט עם כל הנושא של בנייה ירוקה וכל הנושא של מחזור וכולי, נכנס מאוד חזק. יש היום במבוק, למשל, אפשר להכין ממנו פרקטים, וזה כן חומר שיכול לחיות בשלום עם חדרים רטובים, או פרקטים מחומרים אחרים שכן חיים. צריך לשים את הדגש, לראות, להבין מה קונים. לא כל דבר מתאים בכל מקום. כן. יופי. אז אנחנו נצא לאתנחתא נוספת, חזרו אלינו, ואנחנו נדבר על עוד כמה דברים שיש לנו כאן בספר. אז תהיו איתנו. חזרנו אליכם, כאן דקלה מור, ועל ידי יושבת יפעת אנג'ל, מעצבת פנים, ואנחנו מדברות על עיצוב פנים, ועל הספר שהיא כתבה, סודות העיצוב, עיצוב הפנים, סודות עיצוב הפנים למבולבלים. גם אני התבלבלתי. אני רוצה שתדברי על משהו נוסף שפה קראתי בספר, והוא מעניין, הנושא של חדרים שהם דו-פונקציונליים, למה את מתכוונת? אני מתכוונת לזה שהיום ב-2012 ובכלל אנחנו גרים עדים לתקופה שמעולם לא קרתה בהיסטוריה, שהיום 55% מהאוכלוסייה בעצם מתגוררת בעיר, והנתון ילך ויעלה. ולכן הנדלן בערים הולך להיות יותר מצומצם וכמובן יותר יקר. ואז רצוי וכדאי שכל חדר יוכל להכיל כמה פונקציות. למשל, חדר עבודה עם חדר אירוח, או חדר עבודה עם חדר משחקים, או חדר לילד שנמצא בצבא, וכולי וכולי. כי אנשים לא יוכלו להתפרס או לרכוש דירות מאוד מאוד מרווחות במרכזי הערים. אבל האמת שגם בזמן ההורים שלנו, הסלון היה חדר שינה, אז מה ההבדל? ההבדל הוא שאז זה היה מחוסר בטכנולוגיה, מחוסר בתקציב, מהרבה חוסרים. היום זה נובע מעודף אוכלוסייה, מאוכלוסייה בערים, המעבר מחקלאות לאורבני, וזה נובע מדברים שונים. מסיבות אחרות לגמרי. אבל מה הבעיה למעשה? אוקיי, אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים חדר בשביל לארח את סבא וסבתא, או הפוך. אבל אוקיי, אז לוקחים את החדר של הילד, תוקעים שם מיטה נוספת וגמרנו. זה לא כזה פשוט? לא, כי כדאי לתכנן אותו כמו שצריך. זאת אומרת, חדר עבודה יכול בהחלט להפוך לחדר לסבתא שבאה להציל את המשפחה כל שני וחמישי, במיוחד כשהילדים קטנים, ותישן שם. ונרצה לגרום לה שיהיה לה נעים לישון שם. כדי שתבוא שוב. אבל אם היא תישן בחדר עבודה, אז אנחנו לא נוכל לעבוד שעות ארוכות כשהיא נמצאת. נכון, אבל קודם כל, כדאי שבזמן שהיא ישנה, גם אנחנו נישן. כדאי. ובעצם החדר, שעות העבודה הם יותר נניח ביום או אחר הצהריים, היא ישנה בערב,
זאת אומרת, משתמשים בחדר לאורך כל היממה, אבל מסדרים אותו בצורה כזאת, למשל כל אזור היחסון בחדר עבודה, שיהיה מאחורי דלתות, לא במדפים פתוחים עם כל הדברים שככה ממילא עמוסים מדי ונופלים וכולי, כדי שכשהיא תוכל ללכת לישון, יהיה לה שקט ושלווה מול העיניים. אז זה ממש ככה, שרואים את המדפים הפתוחים, זה עושה רעש בעיניים? רעש נוראי. לישון? כן. אוקיי. לא רק לישון, בכלל. בכלל, את אומרת. כן. אז זו המלצה שהיא נכונה לגבי משרדים שנמצאים בבית, למעשה לדאוג שהניירת תהיה מאחורי דלתות. כדאי מאוד. זה עושה שקט נפשי ומאפשר יותר אנרגיה פנויה לעבודה. כן, גם צובר פחות אבק. כן, נכון. רעיון מצוין. ומה עושים לגבי הנושא של ילדים? היום האופנה היא שכל ילד יש לו חדר משלו, זה לא כמו שהיה בזמננו, שאני ואחיותיי, כולנו גדלנו בחדר אחד, והכל בסדר. לדפקטים שלנו אף אחד לא רואה, אבל הכל בסדר. אז באמת היום זה מתחלק. יש כאלו שדוגלים שעד גיל מסוים הילדים ביחד באותו חדר, וכמו לכל דבר יש לזה את היתרונות ואת החסרונות שלו. אבל אז גם אני בדרך כלל מתכננת קורסה נוחה או מקום נוח לאחד ההורים לשבת ולהקריא סיפורים, כי בדרך כלל לפני השינה מקריאים סיפור, וכדי שהגב לא יישבר בכלל, כי הורים לילדים קטנים, הגב שלנו נשבר שוב ושוב ושוב, אז זה עם הילדים ביחד. וכשהם לא ביחד, אז באמת כדאי לתת, הרעיון שעומד מאחורי זה, זה לפתח את האינדיבידואל או את הדבר הייחודי בכל ילד וילד, ואני בהחלט מזמינה את הילדים לבחור קיר אחד עם צבע או אייטם או משהו שהם מאוד מתחברים ומאוד רוצים שיהיה בחדר שלהם וייחד אותם. נהדר. אני רוצה לשאול אותך לגבי השלב שבו הכי כדאי להיעזר במעצב פנים, באיזה שלב לקרוא למעצב פנים? כמה שיותר מוקדם עדיף. קודם כל, גם זה המקום לומר שפגישת היכרות איתי היא ללא תשלום וללא התחייבות. והרבה פעמים אני רואה דברים בצורה יותר אובייקטיבית. אני לא מהקרובי משפחה והחברים והמכרים שמיד יעוטו בהרבה מאוד עצות. אני קודם כל לומדת את מי שהולך לגור בבית הזה. ורק את המשפחה. מכן, כן. ורק לאחר מכן מציעה סקיצות. אבל ככל שמקדימים לפנות לאיש מקצוע, בעצם אפשר לחסוך יותר כסף בעתיד. אז מה קורה אם מזמינים אותך לפגישת ייעוץ? בסופו של דבר אפשר להחליט לא לזכור את השירותים? כן. זה ללא התחייבות, את אומרת. זה ללא התחייבות. לשמחתי, מרבית הפגישות נסגרות עם עסקה. משום שאנשים רואים שיש להם הרבה תועלת מזה שהם שוכרים מישהו עם עין אובייקטיבית ושיודע לתת את העצות הנכונות. נכון. אוקיי. אז זה לגבי השלב שבו אנחנו הולכים למעצב פנים. בואי נראה, יש לנו פה נושא של שוברים שאני רואה על השולחן. זה קשור לשיטת העבודה שלך, עיצוב מודולרי למעשה. כן. עם הזמן ראיתי שאומנם התהליך השלם והמושלם יותר הוא לזכור איש מקצוע מהרגע לפני שחושבים על הנכס ועד שנה אחרי שנכנסים לבית, אבל יש מעט אנשים באמת מתוכננים עד כדי כך, וגם התקציב של זה הרבה יותר גדול, ולכן חילקתי. נתתי תמחור לכל שלב ושלב במה שאני עושה, ובעצם אפשר לבחור חלק מהשלבים ולא את כולם, מה שמתאים. ועם הזמן ראיתי שיש קהל יד שלם, אנשים שלמים ומשפחות, שלא נעזרו באיש מקצוע בזמן שהם בנו או שיפצו. ובמיוחד עבורם פיתחתי איזשהו שירות, שנקרא השירות המהיר או השירות המקוצר או הקטע המומחה, ראיתי שבפגישה עד 6 שעות אפשר לעבור על בית שלם מבחינת כל הדברים שיש אליהם שאלות ושלא הסתדרו להם. זה יכול להיות הנמכות גבס, תאורה סמויה, מדת ריהוט, חיבור צבעים, חדרי ילדים, לא משנה מה. בדרך כלל זה נעשה בשתי פגישות. המחיר הוא כמובן הרבה יותר מצומצם מתכנון בית שלם,
וזה נעשה בסקיצות ידניות. הם מגיעים אליי עם תוכניות, ואני עוברת איתם בסקיצות ידניות, מסדרים את כל השאלות והדברים הלא פתורים שיש להם בבית. את אומרת, מה שבעצם את עושה, את מאפשרת לאנשים לחלק את העבודה לשלבים. נכון. שלא יצטרכו ממש להיכנס לפרויקט ולהוצאה גדולה ולקחת את עיצוב הפנים מההתחלה ועד הסוף. את אומרת להם, אתם יכולים לבחור שלב מסוים מתוך כל העבודה. אני מחלקת את השלבים, כי יש איזושהי לוגיקה מסוימת. ולפעמים כן, אם למשל מישהו, אח שלו, בן דוד שלו, הוא קבלן שיפוצים, והוא לא צריך איזשהו חלק מהשלבים שמשפחה שאין לה את זה כן צריכה, אז אפשר לדלג על זה. אז יש תמחור לשלבים עיקריים שאני מחליטה, ואפשר לבחור. עכשיו, דבר נוסף, ראיתי היום בטרנד לתת שוברי מתנה לשעת ייעוץ או לליווי לחנות או... כל אחד נראה אחרת. כן. יפהפיים. יש לי ארבעה כאלה, אפשר לבחור, גם הם נמצאים באתר, ואפשר להוריד אותם. אז שוברי המתנה האלה, למה הם מיועדים? הם מיועדים לשעת ייעוץ או לליווי בחנות, ואפשר להוריד ולרכוש ולתת אותם כמתנה. למי שיקר לליבך. למי שיקר לליבך, ויש לו שאלה או תהייה או רענון חדר או משהו מסוים ספציפית בתוך בית. רעיון נהדר, למתנת יום נישואים, לאיזה זוג חברים שאתם אוהבים, רעיון נהדר. יפעת, רציתי לשאול אותך, מה את הכי אוהבת במקצוע שלך? את היצירה, והחלק הכי מרגש, זה השלב של להתהלך בתוך השלד, של הבניין. זאת אומרת, תכננתי איזשהו בית או איזושהי דירה. אני רואה לנגד, בעיני רוחי, איך זה יראה או איך זה יהיה בסוף. אבל עדיין הכל נמצא על התוכנית. וברגע שמרימים את הקירות, ולמרות שהם אפורים וככה הכל נראה בג'יפה, והלקוחות מבועלים לגמרי, בעיניי זה מאוד מרגש פתאום להתהלך בתוך זה. זה ממש שהיצירה קמה ונמצאת לנגד עיניי. והשלב הנוסף שאני מאוד אוהבת זה שלקוחות מתקשרים ואומרים, כל כך טוב לי ונוח לי בבית שייצבת וכל כך נעים לי, וזה באמת נותן המון סיפוק. נהדר, ממש נהדר. אז אם ככה, אנחנו מדברים על שירות שהוא גם מודולרי, גם מאפשר לך לתקן כל מיני טעויות אם עשית לבד, אז בכמה שעות אפשר לנסות ולתקן מה שאפשר לתקן. גם תקציב, שמירה על תקציב שפוי, וגם אתם יכולים לטעום את כל הדברים לפני שאתם שוכרים את השירות, דרך הספר הנחמד, מלא חוש הומור ומלא עצות, סודות עיצוב הפנים למבולבלים, שכתבה יפעת אנג'ל. אז יפעת, אני רוצה להודות לך מאוד שהיית איתנו כאן. תודה לך. והארת את עינינו בנבחי עיצוב הפנים. תודה רבה. תודה לכם, צופינו שבבית. להתראות, כאן דקלה מור. להתראות.